גועל נפש, אחי. תגיד לסופי שתוריד את זה. מה יש לך? זה בסך הכל תמונה. בסך הכל תמונה? זה פדיחות לכל הנשרים הזוועה הזאת. היי! היי! בוקר טוב. מה שאני לא קולט, זה איך לואי סלח לו על זה שהוא יתנפל עליך ככה. מה יש לך? מה אתה כזה אדיש? לא אדיש. פשוט לא מודאג. באמת? החפפה הזאת שהוא חטף עליי? נו. זה האופי שלו. הרי ברור שזה יקרה לו שוב, ואז לואיס כבר לא יסלח לו. ואז אנחנו נארגן לו מסיבת פרידה לפנים. וואלה, גדול. אתה יודע, אפשר לעזור לו קצת אם רוצה. מה, איך נגיד? סמוך על הקפטן שלך. נשארים, זה היה לואיס. אתגר הפתיחה מתחיל עכשיו. 3 דקות היינו פה. מה זה אתגר הפתיחה? אתגר הפתיחה הזאת התחרות הראשונה בשנה בין שני הבתים. לואיס נותן כתב חידה, והבית הראשון שמפענח אותו זוכה. בוא. מה שבטוח זה שאף בית לא רוצה להפסיד בתחרות הראשונה. כי ניצחון הוא מעל הכל, נכון? לגמרי. עכשיו, לא ברור איך בפעמיים הקודמות הנשרים ניצחו אותנו. וכשהם נצחים אותנו, זה עושה אותי חולה. וכשאני חולה, אני לא נחמד. ואתם רוצים שאני אהיה נחמד, נכון? כן, קפטן. עוד לא התחילו הלימודים וכבר תחרות. איזה מוזר המקום הזה. תפסיק להיות לך מוזר כשתראי את הפרצוף המבואס של דניאל בסוף המשחק. ברוכים הבאים לאתגר הפתיחה. אתה לא מעיר לדעת. סורי, הייתי עסוק. כן, ראיתי. מה, גם את ראית את זה? שיט. תו החידה ישלח אתכם לחפש מפתחות באדמה. בסך הכל התמנו 10 מפתחות באזור החממה, אבל 9 מהם מזויפים. רק הבית שיגיע למפתח הנכון יוכל לפתוח את הכספת, להוציא את המקל ולהשמיע את גונג הניצחון. כן, דניאל. אפשר לשאול מה הפרס? למה? זה ישפיע על המוטיבציה שלך לנצח? מה פתאום? סתם מעניין אותי לדעת במה נזכה. לא שאני מזלזל בעורבים, פשוט הם מפסידים כל שנה. הבנת למה אני מתכוון? טוב, כתבי החידה נשלחים ללואים שלכם עכשיו. עשרה מהים לבריכה, המנצח יפסה. המפתח באדמה, אך לא בקופסה. 10 זה בטח 10 צעדים. 10 צעדים מהבריכה לכיוון הים. כן, זה בין הבריכה לכינרת.